שלום, ברוכים הבאים לערוץ הוידאו של טוראקו. היום אנחנו נדגים איך מתקינים מערכת טוראקו לייט. טוראקו לייט מגיעה באריזה הזאת. בואו נסיר את השרוול ונפתח את האריזה. כשפותחים את הקופסה, נמצא בתוך האריזה גייטווי של טוראקו, שתי מצלמות, שתי רגליות למצלמות, ספקי כוח למצלמה, ספק כוח לגייטווי, שני כבלי תקשורת, ברגים ודיבלים על מנת לחבר את הרגליות לקיר. השלב הראשון בהתקנה זה להוריד את האפליקציה של טוראקו לטלפון החכם. אנחנו מדגימים על טאבלט, אבל הכל זהה בטלפון חכם. ניגשים לגוגל פליי או לאפסטור ומורידים את האפליקציה טוראקו. כשנוריד את האפליקציה, המסך הראשי של האפליקציה תראה כך. אנחנו נגולל כלפי מטה ונלחץ על כפתור צור חשבון. זה מה שאני אעשה כרגע. וכעת נתבקש לסרוק את הברקוד שנמצא בתחתית הגייטווי. תחתית הגייטווי יש ברקוד, כעת ניגש לסרוק את הברקוד, נקבל הודעה שעלינו לחבר את הגייטווי לחשמל ולתקשורת. בואו נבצע זאת. יש לנו כאן את הכבל חשמל של הגייטווי, הוא כבל USB, אנחנו נחבר אותו לגייטווי, נוודא שנדלק הלד הירוק של הפאוור, אחר מכן ניקח את אחד הכבלים שקיבלנו באריזה, נחבר אותו לפורט הראשון של הגייטווי, איפה שכתוב אינטרנט. כך נחבר את הכבל, יש לה כיווניות, נשמע את הקליק. לאחר מכן נחבר את הצד השני של הכבל לנתב הביתי שלנו. לאחר החיבור נוודא שנדלקת הנורית הירוקה של הגייטווי. כעת נוכל לחזור לאפליקציה וללחוץ על המשך. כעת אנחנו מתבקשים להכניס את הפרטים האישיים שלנו, אז אני אגש כרגע להכניס את הפרטים האישיים. החלק הראשון זה שם המשתמש שאני בוחר, סיסמה, כתובת דואר אלקטרוני, אנחנו נקבל בדואר אלקטרוני את קוד האימות, אז חשוב להקפיד על דואר אלקטרוני תקין ונכון. אחר מכן שם פרטי ושם משפחה, וטלפון שישמש לקבלת התראות. גם נבחר את שם האתר שלנו, במקרה הזה אני אכתוב כאן משרד, וגם נקפיד על לוודא שה time zone נכון. ברגע שסיימנו את זה, נכתוב פה צור חשבון.
וניכנס לדואר האלקטרוני שלנו על מנת להוציא את מספר קוד האימות. אז אני אכנס רגע לדואר האלקטרוני. כעת אני אכניס את קוד האימות, קיבלתי את הדואר האלקטרוני. ובמידה ולא קיבלתם דואר אלקטרוני, כדאי לבדוק בהודעות הספאם, כי לפעמים המייל שנשלח מגיע לספאם. אני אלחץ פה על כפתור השלח. וכעת אנחנו עוברים לתהליך התקנת הגייטווי. אז התהליך ההתקנה מתואר פה, זה לחבר את החשמל, לחבר את הכבל תקשורת, ביצענו את זה, וכעת נלחץ כאן על תהליך, התחיל תהליך ההתקנה. זה עורך כדקה. בסיום הדקה בעצם מה שקורה הוא שיש כאן, הנה, הסתיים ההתקנה, נוצר כאן מערך של צינור מובטח ומוצפן בין הגייטווי לבין ענן של טוראקו. אני אכתוב כאן אישור, וכעת נעבור להתקנה של המצלמות. אז התהליך של התקנת המצלמות התחילה, בואו נחבר את הרגלית, פשוט להבריג את הרגלית למצלמה, די פשוט, לא צריך שום כלים, סוגרים פה את התבריג, והשלב הבא זה לחבר את החשמל. אז יש כאן את כבל הספק כוח העגול למקום הזה. אנחנו נקפיד לוודא שנדלק נורית הכחולה שמראה שבעצם הגיע חשמל, וניקח את הכבל השני שסופק לנו בקיט, נחבר אותה תחילה למצלמה, נשמע קליק, ועכשיו נחבר אותה לגייטווי. לגייטווי יש לנו כאן שלושה פורטים פנויים, לא משנה לאיזה פורט נחבר, לאחד משלושת הפורטים הפנויים אני אחבר אותה כעת לפורט הראשון. גם שמענו צפצוף מהמצלמה, זה נורמלי, וגם איזשהו קליק, נורמלי לחלוטין. באפליקציה אנחנו מתבקשים לתת שם למצלמה. נניח שאנחנו רוצים להתקין את המצלמה הזאת לפני הדלת הראשית, אז בואו נכתוב פה דלת ראשית. וכעת נלחץ על התקן מצלמה. התהליך הזה אורך כ-2-3 דקות, שבו בעצם האפליקציה מודיעה לענן את הנתונים הרלוונטיים שהכנסנו. הענן מעדכן את בסיס הנתונים, מעדכן את הגייטווי, בודק במצלמה האם התוכנה העדכנית מותקנת, אם לא, מעדכנת את התוכנה בהזדמנות זאת,
ומעדכנת את המצלמה בכל הנתונים. כמו כן, אנחנו יוצרים שוב פעם סביבה מובטחת וסביבה מוצפנת, על מנת שאנשים לא יוכלו לצפות במצלמות ללא הרשאה מתאימה. אנחנו נמתין בסבלנות לסיום התהליך, ובעת שהיא תסתיים נחזור להסברים. כרגע קיבלנו הודעה מאפליקציה שההתקנה הסתיימה בהצלחה, והיא שואלת האם אנחנו רוצים להתקין עוד מצלמה. בקיט שלנו יש שתי מצלמות, אז אנחנו גם נתקין את המצלמה השנייה. או נענה כן. ולפני שאנחנו ממשיכים, אנחנו במצלמה שסיימנו את ההתקנה, ניתן כעת לנתק את כבל הרשת. במצלמה שטרם התקנו, נחבר את הרגלית, נסגור את האום, נחבר את הכבל חשמל, נוודא שהנורית הכחולה נדלקת של החשמל, זה הלד התחתון. כעת נשתמש בכבל שחיברנו למצלמה הראשונה, נחבר אותה למצלמה השנייה. לאחר החיבור צריכה להידלק הנורית האמצעית, הכחולה, ונוכל להמשיך את ההתקנה. אנחנו עכשיו צריכים לתת שם למצלמה. אני אתן שם כאן מטבח. אני אלחץ כאן על התקן מצלמה. אני אניח רגע את הטלפון בצד. נמתין עוד מספר דקות לסיום ההתקנה. במהלך ההתקנה אתם תשמעו את המצלמה מצפצפת. זה תהליך שבו המצלמה מקבלת את ההגדרות החדשות ומאותחלת מההתחלה. כל התחול יש צפצוף כזה של המצלמה. ונחזור בעוד דקה שתיים. כעת קיבלנו הודעה שההתקנה הסתיימה בהצלחה. אנחנו בעצם ברגע זה סיימנו את ההתקנה של המערכת. אז אני אכתוב כאן לא סיימתי, וקיבלנו את המסך הראשי. אנחנו כעת יכולים לנתק את כבל הרשת מהמצלמה. אנחנו נשים לב שהנורית הכחולה, הלד הכחולה, נדלקת בחלק העליון, שמראה שהמצלמה עברה לוויירלס. וכעת, אם נרצה, אנחנו את שתי המצלמות האלו יכולים לנתק מהחשמל, להעביר למקום שבו אנחנו רוצים להתקין את המצלמות, ולחבר מחדש לחשמל. אין צורך בקבלי רשת. טווח הפעולה של המצלמות מהגייטווי היא כטווח הפעולה של כל מכשיר וי-פיי, היא תלויה במרחק ובתווך בין המצלמה לבין הגייטווי, האם קיימים קירות, סוג הקירות ודברים נוספים. בגדול, בקו ראייה, הטווח של הגייטווי כ-50 מטר, בתוך הבית טווח יכול לנוע בין 10 ל-20 מטר. תודה רבה. ואנחנו נתראה בווידאו הבא של טוראקו.